הכל מוכן, להוציא לדרך את ההתמודדות. תל אביב, כחול, חולון, צהוב, מתחילים. כדור ראשון, מכבי תל אביב. אלייג'ה פיינט להתקפה הראשונה דרך ווילבקין. עד ארבע. עכשיו על ידי מגיע. עד ארבע או שניים שלוש? שניים שלושה. את הכדור פנימה לג'יג'י, שיש שם עבירה מאחור. אמנם עברו רק 19 שניות מתחילת המשחק, אבל אני צריך לפענח עוד מה ההגנה של חולון. כדור מן הצד של מכבי תל אביב, זהו סקוטי ווילבקין. נשמר שם על ידי מגי. זוסמן מול וורקמן. החליט לקחת אותו ולוקח עליו את הזריקה. הכדור הזה בחוץ, ג'יג'יט לא מגיע. ריבאונד חולוני בידיים של איזיה מיילס. קיבל מכה דזהו מאיזיה מיילס, איזה ריבאונד חזק. זהו, עכשיו עם ההתקפה מול קלויארו, הולך לברוקמן. כדור מצוין של קריס ג'ונסון, חלק וטוב. הייתה נהדר, עונה נהדרת של קריס ג'ונסון. ולהזכיר לך ולצופים, בהפסד של חולון למכבי תל אביב בגמר גביע ווינר הוא לא שיחק. קלויארו בינתיים משחרר את זה, לא מספיק טוב, נופל על הרצפה. עדיפת כדור, זה כדור של חולון. בניגוד להתקפות הרגילות של חולון, הרבה תנועה והרבה מסירות. קריס ג'ונסון עם השלשה הזו כמעט מהפינה כמו שהוא אוהב. קריס ג'ונסון, כאמור, קדנציה השנייה בישראל. שחק בהפועל ירושלים לפני שנתיים, היה שותף לזכייה בגביע המדינה, אבל סבל משתי פציעות שגרמו לו להפסיד תקופות ארוכות. לא הבנתי למה התכוון המשורר פה. אלייג'ה פיינט יהיה האיש שיכניס את הכדור. ווילבקין קדימה עכשיו עם ההתקפה. הולך לקלויארו. פנימה לז'יז'יץ' וזה טוב. וזה בכלל לא משנה מה חולון שומרת או מה מנסה לשמור. ארבעה שחקנים בחוץ, פנימה לז'יז'יץ' הקדימה. ההתקפה עכשיו זה עוד מגיע. ג'יג'יץ' יוצא אליו, מעביר את זה לוורקמן. חמש שניות להתקפה. וורקמן, שתי שניות, שנייה לזרוק עם הבאזר. לא פוגע בשום דבר, כדור כחול. תל אביב להתקפה עכשיו. דרך ווילבקין. כדור טוב שם לג'יג'יץ' מתחת לסל. ויש אל חולון. שתי דקות ועשר שניות בתוך המשחק. הנה קליין, ממתין להופעת הבכורה שלו, אקס הפועל חולון. ספסל לתל אביבי הפעם. נכון. לא מגיע. עולה שם עם מיילס. ווקמן. צריך להיכנס. שוב, סוף שעון לחולון. לחץ עכשיו עם הבאזר, ג'ונסון. פעם שנייה ברציפות הכדור לא פוגע בטבעת, מכבי עם הגנה טובה. נכון, אז קודם כל מכבי תל אביב עם ז'יז'יץ' על ווקמן בהגנה, וווקמן בשביל לייצר איזשהו חוסר תיאור, התאמה, הוא צריך לחסום הרבה יותר טוב. קפלן, ערב טוב. טוב, בוא נדבר רגע על טי.ג'יי קליין, כי דיברנו עם החבר'ה במכבי תל אביב, וביניהם בהחלט הוא יכול לתרום משהו גם היום. מספיק לעשות רק מספר אימונים, גם הכושר שלו לא אידיאלי, אבל מדברים עליו כשחקן עם מספיק חוכמת משחק, מספיק כישרון טבעי, מספיק יכולת לתת גוף, שגם למספר דקות הוא יוכל לתרום למאמץ, אם הוא ירשים באותן דקות, הוא יכול גם לשחק יותר. ז'יז'יץ' מסיים את זה בדן, מכבי הולכת חכם פנימה כבר פעם שנייה, ריפוסט, מסירה פנימה, החוצה, עוד פעם פנימה. שים לב על ז'יז'יץ', על מי הוא שומר. חולון עם התקפה שעדיין לא מתחילה בכלל. עשר שניות נותרו לסיומה. את הגר, את הגוף שקלויארו נותן שם, עבודה פשוט טובה של מכבי תל אביב בהגנה. מאמץ הגנתי שבינתיים עושה פרי. חולון כבר שלוש התקפות, לא מצליחה בכלל להגיע למצב זריקה אחד נורמלי. ז'יז'יץ'. זוסמן מדויק.
גוזמן מרגיש מאוד בטוח, זרק זריקה ראשונה של המשחק, אחרי זה הוא היה זה שהכניס את הכדור פנימה לז'יז'יץ' ועכשיו שלשה. וזהו, ג'ונסון מקבל את זה, לא נכנס. ודס צועק ואומר, הם העיפו לו, הם העיפו לו. טכני, ברור. בטח, איתה סגרים מלאקה. היה מלאקה. לונטק, מלאקה. כל המילים, כל המילים שאנחנו יודעים. מילה יוונית, אני מבין מה הוא אומר. מיכה ריסטור פרגלו ועד מלאקה. שחרר פה מלאקות לכל עבר. דדה זה הצגה, צריך לראות אותו. הצגה. טוב, עכשיו למכבי תל אביב, אחרי שהתחילה, הפתיע בהגנה עם ז'יז'יץ' על ווקמן, וווקמן, סליחה, לא רק שלא היה איום לסל, גם לא חסם, עכשיו זה כבר סיפור אחר, דדס עונה לו עם פניני במקום ווקמן. כל משחק אני חוטף טכנית, כל משחק מקבלים טכנית, זה בלתי אפשרי, אומר דדס. אני לא טועה, גם האירוע של דדס במשחק ביתי מול הפועל חיפה שהורחק בסוף על ידי ספי שמש. וויל בקיר מגיע עכשיו אליי ג'בריין, מוציא את זה לזוסמן, ארבע לישון ההתקפה, הנה הזריקה הפנויה מהפינה והנה הנקודות. מכבי תל אביב בהרבה סבלנות תופרת לה הפרש 10-3. הייתה רוטציה טובה מאוד בהגנה, אבל גם סל יפה. הוא חוזר מכבי תל אביב, עכשיו זה וויביקין קדימה. בריינט מכניס את זה לז'יז'יץ', העבירה עליו. מכבי משחקת חכם גם בהתקפה, פעם שלישית בפחות מחמש דקות שהכדור הולך פנימה לז'יז'יץ'. וחולון פשוט לא מגיע למצבי זריקה טובים, היא אחת משש מהשדה. כן, זה הסל הראשון. פה זוסמן מכניס את הכדור, הכדור יוצא, נכנס עוד פעם לסל, וגם אלייג'ה בריינט במהלך האחרון מוותר על זריקה לשלוש ומוסר את הכדור פנימה לג'יז'. אחת עשרה שלוש, ז'יז'יץ' לעוד כדור. חמש וחצי בדיוק, עד סיומו של הרבע הראשון. אחת עשרה חמש, וויל בקין. אבל זה לאלייג'ה בריינט, רואה עכשיו מג'ונסון. עכשיו נצמד אליו חזרה ג'ונסון. הולכים לפניני. על ג'ונסון הרבה. לקחת את זה, שולח את זה למגי. על ג'ונסון הכל יותר קשה. וזהו, רוצה את הכדור, זה פוגע ברגל של זוסמן. בוא נראה שוב את המהלך הזה. חדירה יפה, לא הייתה שום עזרה. אלייג'ה בריינט יודע שאם הוא עוזר, הכדור הולך בדיש קטן לג'ונסון. הנה הוצאה לג'ונסון, בורח שם מקלויארו כדי להיכנס מיהם, ונחסם שם על ידי ג'י-ג'י טוב. מכבי תל אביב, הגנה שמתסכלת מאוד את חולון, תראו את זה, ז'יז'יץ' בטיימינג מושלם. הלך יפה ג'ונסון, אבל גם ז'יז'יץ', כמו שאמרת, היה שם. על השעון שתי שניות, שמונה עשיריות. חולון עכשיו דרך מיילס. הדור חוזר שם, ג'ונסון נתפס. עבירה נגד אלייג'ה בריינט. אז מצד אחד זה כבר פעם שלישית ברבע הזה שאנחנו רואים זריקה קשה שחולון לוקחת בסוף שעון, אבל אנחנו תמיד אומרים, ככל שהזריקה יותר קשה, הקושי גם גדל בלקחת את ריבאונד ההגנה, וג'ונסון מנצל את זה יפה. מיינס מקבל את זה, דרך דזאו. מגי, דזאו. ארבע שניות. איזה הגנה. הגנה פשוט פנטסטית של מכבי תל אביב ברבע הזה.
חולון תקועה לחמש נקודות שלה. הנה אוטלו אנטר מסיים את זה בעוד שתי נקודות בינתיים. מכבי תל אביב בשליטה מוחלטת. עוד מעט יהיה חילוף אצל דדס, ייכנס סי-ג'י אריס. מדויק. במכבי תל אביב ג'ון דיברטולומיאו על המגרש, יחד עם וויל ביקין, יחד עם קלויארו, עם זוסמן ועם אוטלו אנטר. הכדור עכשיו אצל וויל ביקין, אריס כפי שכבר אמרנו נכנס בצד השני, שולח את זה עכשיו לזוסמן שמחטיא. ג'ונסון עודף את הכדור וזוכה בו. מתחילת ההתקפה החולון הייתה מוכנה לתרגיל הזה. לא מגין חושב שם את דיברטולומיאו, הולכים לזריקה מהחוק והכדור הזה צולל פנימה מהידיים של איזיה מיילס. לאט לאט חולון יוצאת מההלם והיא עושה את זה בהגנה, כל מההגנה. וויל ביקין הולך לאוטלו אנטר, מחליט להיכנס, אף אחד לא מפריע לו. העזרה הראשונה הייתה טובה אבל אחר כך לא הייתה שום רוטציה על אנטר. ומכבי ממשיכה ללכת פנימה. זה התחיל עם ז'יז'יש, זה ממשיך עם הנטר. וצריך להזכיר שבשני המפגשים הקודמים העונה חולון ברחה לפער דו ספרתי כבר ברבע הראשון. הפעם מכבי תל אביב מגיעה הרבה יותר מוכנה וחדה לחלוטין. אוקיי. חילופים, בלייזר ייכנס במקום וויל ביקין. הנה העברה של אוטלו אנטר. איך אומרים אצלנו? נו באמת. אבל אתה יודע שנותנים בצד אחד, צריך להזן בצד השני וכל הסיפורים. טי-ג'י אריס עכשיו. בדרך מגיע. משיג נקודות, גם עברה. מה, דדס פה לידינו זה פשוט הצגה. בסוף הוא אומר, עזוב אותי מתרגילים, תן אחד על אחד מול השומר הכי טוב שיש למכבי להציע, אז זה נגמר בפאול וסר. לפי שם יש שם בשיחה הערה עם אוטלו אנטר. דיברטולומיאו אומר רחוק, הכדור הזה בחוץ, הנטר עודף את זה, ג'ונסון זוכה. חולון מתקרבת בהזדמנות עכשיו באפשרות להשוות, אולי אפילו לעלות ליתרון, שתיים ורבע האחרונות. רוצה שיפתחו, רוצה אופן, בוא נראה מה הוא עושה. הנה סי-ג'י אריס, לוקח את בלייזר, עד הטבעת, ועושה את זה. כמה חוכמה ופשטות, וראית את החסימה בין פניני לבין הריס, זה בשביל שמי שישמור על הריס יהיה בלייזר. זוסמן קלו יארו לכדור חוזר, עבר הפניני שם. אז הנה, הנה הפיק אנד רול הזה שדדס רצה, הנה החסימה והנה זה שבלייזר נשאר עם הריס, הריס בטיילת. חולון עכשיו בהרכב הרבה יותר נמוך וזה אומר שהיא צריכה להתרכז בריבאונד ההגנה. מצד שני קלו יארו שם כמו תמיד במהלכים יעילים. מגיע ומיילס ירדו. גורדיון על המגרש. דיברטולומיאו, שבע להתקפה. קלו יארו, יש לו זריקה פנויה, אז הוא לוקח אותה. אבל מחטיא, זוסמן עוד פעם אחת, פעם שנייה, דזהו. עושה סוף לדבר הזה. וחולון קדימה. שוויון 15. מכבי תל אביב כבר עם ארבע עבירות קבוצתיות. אריס מחטיא את זה, חולון עם שלוש, יש להם עוד עבירה לתת.
איתי ברטלומיאו. מה דברה? דיווח כפול, גם רב, גם קפלן מתחילים איתך. אז פרופולוס מדבר על ההגנה, מדבר על הגנת האחד על אחד כמפתח, לא מרוצה ממה שהוא רואה, מבקש מכולם להיות יותר מרוכזים מול השחקן שלהם. בצד השני, סטפנוס דדס דווקא לא דיבר יותר מדי, לקח את הזמן, חשב, להסתכל על אורך התוצאות ואז יותר מעלה. כיוון לעבירה. בינתיים מחוץ לקשת, לא מי יודע כמה. אזור ה-30 אחוז. מבחינת חולון זה הרבה יותר קריטי, מכיוון שגם הגבוהים של חולון זורקים בדרך כלל גם קולים, גם מייש וגם בדזר. זה כמובן קריטי לפתוח את ההגנה, גם עם התרגיל ביקנרול ווילבקין. ווילבקין, הולך להוצא לו אנטר, מוציא את זה לידי באותו לא מהיום. ווילבקין, נגמר שעולה 24. הגנה טובה של חולון. אכן. תשמע, בסוף זה הגנת אחד על אחד בשתי הקבוצות האלו, מכיוון ששתי הקבוצות רצות תרגילים מאוד קצרים, אחת במכבי תל אביב בדרך כלל פיק אנד רול, השנייה פשוט בידודים, וזה הגנת אחד על אחד. חולון עכשיו עם דזאו. אורדיון. סובב שם את ווילבקין. מנסה לסובב אותו, ואנטר ממתין שם. כדי להעיף את זה החוצה, 7 שניות נותרו להתקפה. כוח חופשי על ווילבקין. חוץ לצבע, בתוך הצבע. דדס מבקש פסק זמן. עוד פחות מדקה בתוך הרבע, כבר דדס עם פסק זמן. אנטר מדייק. אנחנו לדקה אחת ו-10 שניות, אין עבירות לתת לשתי הקבוצות. 17 תל אביב, 15 חולון, חצי גמר, גביע המדינה, המשחק השני על הזכות לפגוש בגמר את מכבי ראשון לציון. 58 שניות אחרונות, אז זהו, מעיף את זה, לא טוב, עוד תלו אנטר כדור חוזר. זוסמן. לייזר שם מועד ונופל. אנחנו מזכירים לכם שליגת האלופות חוזרת לשלב שמינית הגמר, בשלישי ברצלונה, פריס סן ז'רמן ולייפציג ליברפול, ברביעי פורטו, יובנטוס וסביליה דורטמונד. צהריים של שישי כדורגל ישראלי, 12:30 ליגה א', אחרי מרבע ל-3, ערוץ הקיבוץ של הליגה הלאומית בשידורים מלאים במקביל, ובשני ברבע ל-9, קלאסיקו במשחק המרכזי, ביתר ירושלים, מכבי חיפה, עם אולפן מקדים מרבע ל-8 ב-5 בורטו. רואים וארבע שניות אחרונות, אריס. די, הוא באמת. וזהו בחסימה, דדס קורע ברך פה לידינו. תשמע, אתה יודע, עם כל האלמנט של די ברטולומיאו, בסוף משהו יתפס, וזה נתפס. לא יאו, עכשיו עם אוטלו אנטר. משאיר את הכדור הזה לזוסמן. לייזר עם 7 שניות שנותרו. לאנטר. שנייה אחרונה, קלו יאו גומר את זה, 0.1. היה לשון שעון ההתקפה. המהלך של אנטר היה חכם, אני לא יודע במכוון. לקחת את דזאו לסל, אבל קריס ג'ונסון, שנתנו לו קרדיט על ההגנה, נרדם, וקלויארו בתנועה ללא כדור, סיום את דרך. ג'ונסון יורד מגיר חוזר בתל אביב, בלייזר ירד, סנדי כהן על המגרש. 12 שניות, 2 עשיריות. על סיומו של הרבע הזה. בורדיון, אריס. ניני מרחוק, וקולע את זה ל-3. סיומו של רבע ראשון, צמוד.
תל אביב 20, חולון 18. מכבי תל אביב התחילה נהדר, מאוד מחושב, טקטי וחכם, אבל חולון נמצא ברמה גבוהה מאוד, למרות הרבה טעויות ברבע הזה, מצליחה יפה מאוד להישאר במשחק. שבע שניות להתקפה, וזה הוא מקבל את זה. בואו נראה חולון חוזרת מפסק הזמן הזה, מגיע מיני את הכדור, צעדים של וורדיו. אבל זה בכוח עד שהכדור מגיע לווילבקין, ובכוח לווילבקין. איך לומר, הטיימאוט מהפחות אפקטיביים שראים. לא צלח. אין 100%. גם בזה אין 100%. אכן, תראו אותו לומר עכשיו עם בלייזר. תודה לזה. תראות אלו אנטר. ווילבקין. נסתוב עכשיו לבלייזר, סיומת טובה. על החפה של ווילבקין, נכון. גורדיון, עוד מעט יהיה חילוף כפול בחולון, גם וורקמן גם מייס הולכים להיכנס. בינתיים ווילבקין מבצע עבירה, על מגיע. שנייה של ווילבקין. הנה החילוף שאמרנו לכם, מי שיורד לדאו ופניני. בצד השני ז'יז'יץ' שמוקפץ כדי להיכנס במקום מוטלו אנטר. אריס הכניס כדור, רוקמן נכנס, אז הכניסו גם את ג'יז'יץ' לשמור עליו. רוקמן, בואו נסתכל על הסל. מייס מגיע מרחוק לכדור שלו, טוב לשלום, סנדי כהן תופס את הראש. הוא תופס את הראש וספירופולוס אומר לו לא נורא, הייתה הגנה טובה. אלייג'ה בריינט הוא החילוף הבא אצל יאניס. בינתיים ווילבקין לדי ברטולומיאו, עבירה מוקדמת. אחרי שפעם אחת הגיע ווקמן לחסום ולא יצא מזה שום דבר, אז הנה מגיע אומר אני לא צריך, אין זמן, גם מול הידיים המושטות, מול היד המושטת של סנדי כהן. מגיע 10 נקודות ב-10 דקות. שבריינט עכשיו עם בלייזר, ג'יז'יץ' מקבל אותו עכשיו דיברטולומיאו, הולכים לכהן, בריינט חופשי מהפינה, לא נכנס לו, ריבאונד וורקמן. חולון קדימה עכשיו בפיגור נקודה. יהיה פה סל, יהיה פה טיימאוט. אריס וורקמן מסדר לעצמו זריקה, בורדיון, הכדור שלו בחוץ, ריבאונד מכבי תל אביב, יאניס מבטל את פסק הזמן. זהו אלייג'ה בריינט. בלייזר מוציא את הכדור לג'ון די. בלייזר מהפינה, לא נכנס לו הכדור. חולון עכשיו עם ההתקפה המהירה, מכבי תל אביב. כבר מתייצבת בהגנה. ומגיע להאריס. דדס מסדר תרגיל, מה הוא רוצה? וגם מרים מהספסל שלו ג'ונסון כדי שייכנס עוד רגע. בינתיים זריקה מרחוק, אין עבירה. מייס שם טוען שג'יז'יץ' נגע בו. פעמיים כבר ספירופולוס ביקש טיימאוט, פעמיים הוא ביקל אותו. הנה ג'יז'יץ'. מוציא את זה לבלייזר, שלשה. עוז בלייזר, טוב מאוד. למרות ההחטאה הקודמת, השחקן שלו הולך לשמירה כפולה מהצד החזק, וזה אומר מסירה אחת הוא פנוי, הוא גם זורק וקולע. האריס. הנה השלושה בצד, שתי נקודות, יש לנו כך. דיברת על אומר. סנדי כהן. איפה פנימה כבר? איפה אתה מסתכל? שבע שניות נותרו להתקפה, ג'יז'יץ' מקבל את זה לשתי נקודות. מכבי שומרת על היתרון הקטן שלה על 27-23. 5-45. כרגע מכבי מחביאה את ג'יז'יץ' בהגנה על ווקמן, וחולון
פשוט משחקת ארבעה מול חמישה בהתקפה, כי מוכשן לא מסתכל אפילו לסוף. הנה ענת הכדור הטובה של חולון, אבל נגמר לה השעון, נגמר לה השעון. יוצא מזה בסוף סל של איזיה מיילס. הייתה סבלנות בהתקפה הזו גור. הייתה גם פה רוטציה טובה בהגנה, וזריקה קשה כזאת, אין מה לעשות. בואים. וואו. הייתה שם חסימה על קו הבסיס של אלייג'ה בריינט על מיילס. העבירה היא בפנים, לא מה שאנחנו רואים פה. זה לא העבירה. זו לא העבירה. עשרים ושבע, 25. 5:09 על השעון. ג'ו זוסמן. גם פה הגנה טובה. אריס ווקמן, פעולה טובה מאוד שלו. סוף סוף הנה עם האגרופים. סוף סוף חולון מקבל את משהו מווקמן בהתקפה. הנה החסימה, ז'יז'יץ' עוזר, סליחה אני שקטעתי אותך. ווקמן מסיים יפה. אולי יפה שלו. הכי דעת המשחק לפניכם. קפלן ספר לנו. ג'רופולוס קודם כל מרגיע את השחקנים. אומר, אתם משחקים בהתקפה בהיסטריה, מקבלים את הכדור, מעיפים. משתמש בביטוי פאפאפאם. לוקחים, מעיפים, לוקחים, מעיפים. אומר, תרגעו. חסימות טובות, למסור אחד לשני. יש לנו את ג'יז'יץ' בפנים, או שהוא יעשה נקודות, או שיוציא לשלשה. בואו נרגע. צריך להגיד מילה על דזה, הוא 0-4 מהשדה. גור מדד מינוס 7. לא חזר לעצמו אחרי ההיעדרות, וחולון תהיה חייבת אותו היום. כן, לחלוטין תהיה חייבת אותו, הוא עם שתי עבירות כרגע, וכמו שאמרת גם לא קלה, בטח שלא יהיה מבחוץ לשלוש, וזה מאוד קריטי, והמכבי ממשיכה ללכת פנימה, שישי שימות שתיים. יו אריס. שוב זה למיילס. שנייה האחרונה, לישון ההתקפה, עם הבאזר, לא נכנס, ג'יג'י תודף. יוצא החוצה. וכדור כחול. דיברת על המאו להתקפה עכשיו. עם בלייזר. ג'ונסון שם מנסה לחטוף לו, בלייזר עובר אותו. ג'יג'יץ' רחוק מהסל. חופר שם לתוך ווקמן, אין לו בעיה להתמודד עם ווקמן. כן, מאוד שוב מהלך אחר, הכדור הולך פנימה אליו, יוצא לאלייג'ה בריינט, ושוב פנימה, ריפוסט, פעם שנייה במשחק. ניני מבקש חילוף. יאניס משתולל על השריקה הזו של אסטרון. הנה הריפוסט. ואסטרון אומר לו, תירגע, תירגע. שמה לו עם היד, כי עוד רגע הטכנית בדרך. שם בסשן נזיפות בווקמן. תשמע, אמרנו את זה, חולון עם ווקמן בהתקפה, זה פשוט שחק פחות שחקן, הערב. פאול בזריקה. מיילס מדייק. שאלה לי אליך, רסקין. כמה נקודות קלה ווילבקין? נכון לעכשיו? כמה זריקות? אחת. מהקו. מהשדה? נאדה. מהקו אתה יודע מה זה? נו. הטכנית. הטכנית של דדס. נכון. אסיסט לדדס. זהו דיברת על המאו. משאיר את הכדור אצלו. איזה הגנה של שניות, חמש שניות להתקפה. מיילס איתו. מרחים את זה שם, אוטלו אנטר היה אמור לעשות איזה טיפ קטן, לא מצליח להגיע. ג'ונסון קדימה עכשיו להתקפה. ניני.
מסירה רעה. הגנה טובה. מיין. ג'ון די, מחטיא את הכדור. הייתה דחיפה שם. פנינו, תקשיב. אוי, אוי, אוי. רגע, רגע, אוקיי, אוקיי. כמה שנים פניני משחק? בליגה? זה חידת המשחק עכשיו היה? לא, שנה, 18 שנה אתה כבר רואה את העניין הזה בריבו התקופה. וגם את זה 18 שנה. פסק זמן. לחכות שהוא מרים את הזריקה ואז להרים את הידיים בהגנה, זה מאוחר מדי. כפה אנחנו אצלך. טוב, כנראה האולם הזה מוציא משהו מספרופולוס, אנחנו זוכרים כאן את הצעקות על איידיגר בזמנו, את הצעקות על זוסמן, עכשיו זה ג'ון די ברטולומאו. שאגות, אני מניח שגם אתם שמעתם, אנחנו שמענו פה, כל תל אביב שמע כנראה על ההגנה, למה אתה לא שומר, על ההתקפה, איזה החלטות אתה מקבל, בסופו של דבר גם הוציא אותו ומכניס את וילדיקי במקומו. וילדיקי. עדיפה, הכדור הזה יוצא החוצה. ראית למה ווילבקי לא זרק לסל? מכיוון שהריס עוזב את קלויארו, אומר שווילבקי לא יזרוק, שקלויארו ימשיך לזרוק. אז קלויארו אחד בעיקלה, אבל האחוזים עדיין והביטחון פחות משל ווילבקי. קלויארו עד עכשיו, שתי נקודות בלבד. קלויארו. ווילבקי. ארבע שניות, שלוש, וזהו איתו, מחליט לחדור ולוקח את הזריקה שלא נכנס ג'ונסון ריבאונד. ומבחינת ההגנה, לשים אותו בצד שמאל, שיזרוק כזאת זריקה ביד שמאל, זה טוב. לפעמים הוא גם קולה את זה, אבל עדיף. ניני, עונה מספר 19 בליגה, עם השלושה. סיים 18. בואכה, בואכה. בואכה, כן. בואכה שער הגיא. שער הגיא פנימי. אתה מבין, אותו אי אפשר... אותו אי אפשר לעזוב. שלוש שלשות. לוח הכפל אנחנו יודעים. 9 נקודות. דקה ורבע. ניני לוקח את זה על השמירה, ומחטי, אוטלו אנטר כדור חוזר. ריין. איזה יופי. ומי שהוציא את המתפרצת הזאת זה אוטלו אנטר, עם הריבאונד וה-2-3 הקפצות עד למסירות. אחלה של משחק קיבלנו בינתיים, ניב. 45 שניות אחרונות, נגיד לוקח את זה על ווילבקי. כדור שלו בחוץ, אוטלו אנטר לכדור חוזר. אנטר מסיים את זה בשתיים. שתי הפעולות, שני הסלים האחרונים של מכבי תל אביב. אנטר את אלייג'ה בריינט, אלייג'ה בריינט את אנטר. מירב, אנחנו איתך. הפעם תורו של סטפנוס דדס לצעוק על השחקנים שלו וספציפית קריס ג'ונסון וקבלת ההחלטות שלו בהגנה. אז הוא מרגיע את עצמו, מבקש מהשחקנים בהתקפה לתקוף את ג'ונדי. מגיע עכשיו לכדור, הבדל של 3 שניות בין השעונים. יש עבירות לתת, עבירה. עבירה לכל אחת, לכל אחת. הנה מגיעים מול סנדי כהן. יוצא עליו את העבירה. 8 שניות נותרו להתקפה. לא עושה. ניני חופשי לזריקה. והמחתי אותה. אנדי כהן כדור חוזר. 3 שניות, 2 שניות אחרונות. נעצר אצל פניני. הוא מסתיימת לה המחצית. צמוד. מעניין.
מרתק. 36 חולון, 35 מכבי תל אביב. טוב, מכבי תל אביב הרוחות דווקא די חיוביות, יותר תסכול מכעס, כי יאניס אירופולוס אומר לשחקנים, אתם עושים עבודה טובה, אבל מול קבוצה מוכשרת כמו חולון, אי אפשר לשמור ככה בהגנת האחד על אחד, חייבים להיות הרבה יותר חדים בהגנה. בצד של הפועל חולון אומרים, אנחנו יכולים לחיות עם הסלים של זיזיץ', הכי חשוב שהגארדים לא ייכנסו למשחק, וכרגע מכבי עומד על 35 נקודות. דדס מבקש מהשחקנים להשתמש בעבירות בצורה חכמה יותר, ובהתקפה אומר, הכי חשוב לשחק עם שליטה, שחמישה שחקנים יודעים מה הולך לקרות, ואין אלתורים מהירים. תודה. אז אמנם מכבי תל אביב 35 נקודות, 19 מהם באו מהשחקנים הגבוהים, מהאנטר וז'יז'יץ', הגארדים כרגע לא בעניינים. האריס, מייס, משאיר את הכדור לפניני. הנה וויבקין קדימה עכשיו. תוקף. תוקף יפה, מייס. דדס למד מההתחלה הלא טובה של חולון, נקראת המשחק. פניני בחמישייה. זה מסבך את ספירופולוס, הוא כבר לא יכול להחביא את ז'יז'יץ' על פניני. מייס מנסה מרחוק, יוצא לא קצר. אז אומנם מייס שחטי, אבל כשהוא בא לחסום, ראית שהדרך של אריס לטבעת הייתה פנויה מכיוון שז'יז'יץ' מפחד לעזור. הוא יודע שאם הוא עוזר, מיילס פנוי לשלושה. זה היה מהיר מאוד, הסיפור הזה עם לא זמן נהגו. כן, עוד טוב. אולי דבריינט, משאת הכדור שעולה כאלו יערו. הולכים לז'יז'יץ', ווילביקין זריקה פנויה שלא נכנסת. כדור זה יוצא החוצה. איזו התנפלות על הריבאונד. אז קודם כל הייתה התנפלות של פניני בשמירה כפולה. להוציא את הידיים מהשחקן, מי זה היה שם? לא טועה כאלו יערו, כאלו יערו או ז'יז'יץ'. אריס. לג'ונסון, מחזיר לו את הכדור. ג'ונסון. גם פה, עושים פוסט-אפ על ווילבקין, מגיעה עזרה, וקריס ג'ונסון עם כדור נהדר לשלשה רביעית של פניני. קלו יארו. תראה איך הוא נותן לו לזרוק. דדי כהן. זה נהדר, מי מגיע? פריין שם דוחף, יש שם עבירה. הנה השמירה הכפולה, אלייג'ה בריין. כשהשמירה הכפולה באה מקו הבסיס, אתה לא יכול לתת לשומר, למתקיף, ללכת לאמצע, ואפילו להסתכל לאמצע, כי הכדור מהאמצע מגיע לפניני, וזו שלשה. מעניין כמה זמן יחזיק ספירופולוס עם סנדי כהן על הפרק. זה אדיר. נכון. נכון. שריקה נכונה, וגם במשחק הזה, כמו במשחק, כמו בחצי הגמר הקודם, היו נשרקו צעדים בגלל המיני החלקה הזאת על המדבקה. ווילבקין. משאיר את הכדור שלו. פסק זמן עם שלושה? פסק זמן. הרבה יותר נוח למכבי... הרבה יותר נוח לחולון שיש שחקן כמו סנדי כהן. שים לב לקריס ג'ונסון, פשוט באמצע הצבע חוטף. שתי שלשות רצופות של חולון. פניני והאריס. אגב, זה גם העובדה שהספסל, כמו שאנחנו רואים, של חולון נותן יותר, כי שני השחקנים האלו עלו מהספסל. קפטן, אנחנו אצלך.
הרבה טענות את הספרופולוס על עיבודי הכדור, על ההססנות בהתקפה, בעיקר על גיא פניני, אומר אני לא מבין, אתם מפחדים ממנו, אתם מפחדים מהם, זו הבעיה, כל השחקנים כמובן עונים לא, אבל לא יוצאים יותר מדי אופטימיים מפסק הזמן הזה. דבר איתי על ההגנה של חולון. ראית, הם מוציאים את הכדור עם שני שחקנים מול ווילבקין, והכדור הולך פנימה, ז'יז'יץ' קצת מתבלבל, וזו הסיבה שהוא גם יוצא החוצה. שוב צעדים של שחקן של מכבי תל אביב. שעון 7:21, 42:35 לחולון. אמרתי כמה זמן ספרופולוס יחזיק מעמד עם סנדי כהן על הפרקט, 3 דקות. מגיע, מרחוק, מחטי, כדור חוזר בידיים של די ברטולומיאו. כדור ירו, עם אליי שבריים. קל שם, זה אוטלו אנטר, העבירה עליו. כשהשחקן של אוטלו אנטר הולך לעזור, והוא הלך לעזור כבר פעם שנייה, אנחנו נראה את זה, אז אוטלו אנטר פנוי לריבאונד התקפה, תשים לב. הנה הוא עובר את פניני פה, אלייג'ה בריינט, הנה מיילס בא לעזור, ואוטלו אנטר שועט על ריבאונד ההתקפה. 6:47 לשעון, חולון 42, תל אביב 35, חצי גמר, גביע המדינה, מי תפגוש את מכבי ראשון לציון במשחק הגמר? רוטלו אנטר, והניסיון הזה. מדייק. תודה לכדור שלו, זהו פניני לשלשה. מה יש שם כדור חוזר, עבירה אוטלו אנטר. יוצאת במזל מהמהלך הזה, המסירה הכי גרועה שיכולה להיות. גם לשחקן האחרון, הקרוב לקו בחצית המגרש, חטיפה משם זה סל צד שני, וגם מסירה קשתית שלוקח לה שעה ורבע להגיע. מגיעים שם הריס הכניס כדור. עכשיו זה חמישייה שאי אפשר לעזור, יש פה 5 שחקנים שהם יהיו מבחוץ, אז אי אפשר לעזור אחד ולהיות בתוך הצבע, ולכן הדרך שלו הייתה פרוצה עד הטבעת. נקודות ראשונות, ווילבקין. בשעה טובה. אז קודם הוא לא עזר, עכשיו הוא עוזר הנטר, אז השחקן שלו מיילס פנוי. העזרה צריכה להיות הדדית, כלומר הנטר עזר לווילבקין, מישהו צריך לעזור להנטר, ואז מישהו צריך לעזור, מישהו נוסף צריך לעזור. ווילבקין, 5.5 האחרונות של רבע, פניני עבירה מאחור. שים לב, אז הנה הנטר עוזר, ומיילס פנוי לחלוטין. שלישית שלו. מיילס יכניס כדור. הלו ירו משאיר את הכדור הזה לאוטלו אנטר. מעבירה. תוקף. שמן ספי שמש. של אלייג'ה בריינט. אכן. תראה את פניני עומד. הופ. וחוטף אותו. ‫47-38.
11-3 לחולון ברבע הזה, האריס עכשיו עם ההתקפה. לוקח את זה לשלוש, בוף! עוד אחת. עוד אחת. חולון מתפוצצת, הפרש השיא, 12 נקודות. להפועל חולון, 50-38. שלושה רביעית בחמש דקות. וויל ביקין, מכבי תל אביב עכשיו מתחילה להיות בלחץ. לפני שחולון כאן מצליחה להגדיל את הפער. תראו את ההגנה של חולון, תראו את ההגנה של חולון. ג'ונסון משתלט על הכדור. עוד מעט ווקמן יחזור. חולון בטירוף עכשיו להתקפה. מיני שם בפינה. ג'ונסון משאיר את הכדור שלו. הולכים עכשיו להאריס. מכבי תל אביב מסודרת בהגנה. עוד מעט אוס בלייזר ייכנס. מקי חודר, וגול לאה! יש נקודות, גם עבירה. הפועל חולון מתפוצצת. פסק זמן. מבט גור על הדף הסטטיסטי ברבע הזה. שים לב לשלשות, כמו שאמרנו, ארבע שלשות. ארבע שלשות, אבל זה לא רק השלשות. הנקודות מעיבודים, זה הסיפור. כמה נקודות מעיבודים, אבל ההגנה של חולון, אתה רואה התנפלות, אתה רואה להוציא את הכדור מהידיים של וויל בקין, אתה רואה עזרה בתוך הצבע וריבאונד, פה אתה רואה את הסלים ושלשות שהולך, אז יש ביטחון, ויש פה חמישה שחקנים, היו חמישה שחקנים, שיכולים, שהם יהיו מחוץ לקשת. כרגע פניני גם עייף, וגם עם עבירה שלישית, וזה הרגע להכניס את ווקמן, ובוא נראה את חולון איתו. שעון 4:38, קפה אנחנו איתך. מרסלרופולוס, הבעיה היא בהתקפה לא פחות מזה שהיא בהגנה. אתם לא מרוכזים בשני צידי המגרש, אתם לא מספיק אגרסיביים בשני צידי המגרש. חולון עושה את אותו מהלך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואתם לא מגיבים, תהיו יותר חדים, אתם לא במשחק. מגיעים, מוסיף עוד אחת. תראו את אחוזי העונשין, חולון עם 7-7. בדקות של האריס, פלוס 26 לחולון. וויל בקין בתפקיד הקלה. ואלו בשורות חשובות מבחינת מכבי תל אביב, אם הוא יתחיל להיכנס לעניינים, הוא האיש שצריך להוציא אותה מהברוך הזה שהיא נמצאת בו, מהבוץ. אריס, הכל הולך לו עכשיו, הכל הולך לו, הכל הולך לו! ורציתי להגיד לך, חולון לא צריכה את החסימה הזאת, מכיוון שהיא לוקחת את די ברטולומיאו, מורידה אותו בפנים, ושמה את זוסמן על אריס. חולון ברבע חלומי. 15 הפרש על מכבי תל אביב. המפסידה הולכת הביתה. עבירה מגיע, בדרך. הנה החסימה, תסתכל, מישהו שומר את האריס זה די ברטולומיאו. ווקמן בא לחסום, מה עשית? שמת עליו את זוסמן. טוב, נסתדר גם עם זוסמן. שלשה חמישית, כמו שאמרת, של חולון. מכבי תל אביב ניסתה לרוץ את אותו תרגיל לוויל בקין. נעצר בעבירה של מגיע. וויל ביקין, מוריד את זה עכשיו לאנטר, מסובב ומחטיא! מגיעה ברשת, מגיעה, זה נקודות. טבעת, רשת, משהו נגוע. טבעת, ג'ונסון נגע בטבעת. 56-41, 3-37 לשעון, שתי הקבוצות מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות. מגיע להתקפה. האריס! הפעם לא נכנס לו, ג'ונטי עודף את הכדור הזה עכשיו עד בלייזר, חזרה די ברטולומיאו. מכבי תנסה למזער נזקים בשלוש הדקות שנותרו. זוסמן מנסה שלשה, קצר, ריבאונד זוסמן. דדס פה קופץ לשמיים, רוקע, משתולל, רצה ריבאונד. חולון מצליחה לחטוף את הכדור. מהלך האחרון לא נטוסל אני רואה. 56-41, זו התוצאה, מגי לוקח את הכדור. עבירה די ברטולומיאו. עבירה, ג'יז'יץ' ייכנס. רק נסביר למה לא היו נקודות. קודם לכן הייתה נגיעה ברשת של שחקן של מכבי, זו הסיבה שלא היה שם נקודות. ננסה להראות. עוד מעט נראה את הריפלי הזה, ונתן המשחק הזה, טס לנו בקצב מסחרר. האנטר משאיר את הכדור הזה. שישית מקבל, ומחטיא, האנטר עכשיו מתחת לסל, מכבי כל כוח האש הכי גבוה שיש לה מתחת לסלים. וואו, ואיזה מלחמה בפנים של ג'ונסון, שלא הולך עם ז'יז'יץ', מצליח שוב עם האנטר בריבאונד התקפה.
מגי. ג'ונסון רוצה את הכדור, וויל ביקין עבירה. בוא נראה שוב את הילוך החוזר גור, פעם אחרונה להסביר את מה שאמרנו קודם. מי נוגע ברשת? תראו את זה. זה טעות של השופטים. של ג'ונסון. נכון, זה טעות של השופטים. קורה. תשע, 43. ג'ונסון על הקו. מדויק. 60-43. לא יאמן מה שקורה כאן. חצי גמר גביע המדינה. מכבי תל אביב רוצה גביע אחרי שנתיים. האם חולון תדיח אותה כבר הערב? וויל ביקין. חותך שם בין שניים, בין שלושה כדי להגיע לזריקה. ואיך מכבי תל אביב עברה מוויל ביקין הלא מורגש לרק וויל ביקין מקבל החלטות עכשיו. כן, זה גם היה תרגיל לקליעה שלו, הבעיה שז'יז'יש קצת איחר, אז בסוף הוא לקח את הכדור בטיול הסל. וורקמן מגיע, פאול בלייזר. דקה 35 מעכשיו, עד סיומו של הרבע השלישי, הפועל חולון צועדת כאן ביתרון גדול על מכבי תל אביב. וויל ביקין לוקח עליו עכשיו את המשחק. הכדור אצלו, משאיר את זה עכשיו לבלייזר. ג'י-ג'י בפנים, והוא הנטר. ג'ונסון נותן שם גוף. הנטר מוציא את הכדור לבלייזר לשלוש, והכדור הזה נכנס. שלושה גדולה של אוף בלייזר. מזכיר, היה 17, עכשיו 13, המון זמן לשחק. זה ה-7-2 של מכבי עכשיו. ברטולומיאו שם מנסה לחטוף את הכדור, ועושה את זה. הנה מכבי תל אביב עכשיו יכולה להתחיל להוריד פערים. וויל ביקין קדימה, האריס מתייצב מולו. שולח את זה לבלייזר. עובר את ג'ונסון. מרגיש טוב, אבל מחטיא את זה. ווקמן גבוה לכדור חוזר. 45 שניות אחרונות, איזה 10 דקות אחרונות ממתינות לנו כאן גור. חבל הזמן. וזהו. לא בעניינים. הוא לא בעניין בכלל הערב. די ברטולומיאו עושה מזה שתי נקודות. דדס במופע צעקות על דזאו כדי לנסות להעיר אותו. כדור שני ברציפות שדי ברטולומיאו חוטף לדזאו. 20 שניות אחרונות. חולון הולכת לכדור אחד. אסור להם להשאיר את האנטר מול מגי. מוריד את השעון. 10, 9 שניות אחרונות, 8. שבע, הנה מגיע ג'יז'י, שש שניות, חמש שניות, מגיע עכשיו מולו, מחליט למצוא את הכדור הזה, לדזאו, זריקה פנויה, הוא לא בעניינים, הוא מכבי תל אביב, במינוס 11, הפועל חולון, רבע ענק של הקבוצה, כל הכבוד לדדאס והשחקנים שלו. כן, למרות שהדקה, הדקה וחצי האחרונות היו של מכבי, הרבע הזה חולוניה. אנחנו קודם ניתן מחמאות על יכולת אישית לסי-ג'יי הריס. מפגן שלשות של חולון ברבע הזה, 11 נקודות לסי-ג'יי הריס בתוך הצבע, חוץ לקשת השלוש, אבל בסוף המספר הנוסף הוא 15. זה רבע שלישי שחולון נוצרת את מכבי תל אביב על 15 נקודות, כמו גם הרבע השני. עדכונים, חברים, בבקשה. אירופולוס אולי בניסיון שלא לעשות רוגע, מדבר בטון מאוד רגוע, מדבר מאוד ענייני על התרגילים שהוא רוצה לראות, על השימוש היותר נכון בג'י-ג'י של דה-הנטר בהתקפה ברבע הזה. בצד השני על הספסל של דדאס ממש לא רגוע, עצבניים על קבלת ההחלטות בדקות האחרונות וספציפית על דזאו, על דדאס מחליט להשאיר אותו במשחק, ואז מנסה להדליק את השחקנים שלו, צועק עליהם, תנצחו את המשחק הזה. פעולה הגנתית נהדרת נוספת של די ברטולומיאו. זה שתי חטיפות, זה כמעט חטיפה וזה העזרה. וויל ביקין. ודדאס, אפרופו העניין הזה של דזאו, דדאס נמצא קצת במלכוד. מצד אחד הוא יודע שהוא
כמעט לא מקבל ממנו שום דבר, אבל מצד שני הוא חייב לתת לקריס ג'ונסון קצת דקות מנוחה. לפניני הוא נתן לנוח, ווקמן שיחק, עכשיו הוא חייב לתת לקריס ג'ונסון גם. אולי משתלם לו הדקות האלו לדזר, ואולי יקבל ממנו משהו דווקא בתלות ההכרעה. בוא נראה, הנה נותן לו אנטר עכשיו. מחטיא, עוד עדיפה דזר, עודף את הכדור. איזו עבודה נהדרת שם. הנה המתפרצת של חולון. כזו, זה יוצא החוצה יישאר שלה. כתב שם מכה בניסיון השמירה שם וויבקין. ומתאושש כתב מכה בפנים. הנה מגיעים הניסיון הכניסה. מסובב כאן. ראש בראש. פסק זמן. בוא כפול קפלן מתחילים איתך. לא, פלוס אומר יש לנו שתי עבירות לתת, אני רוצה לראות אגרסיביות, אני רוצה לחץ על כל המגרש, ואני רוצה חטיפות של כדורים. בטח מנסה לשמור על אנרגיות גבוהות ולהדיק את השחקנים שלו, אומר להם, אנחנו לא נותנים להם להרים זריקה בלי יד בפנים, עכשיו הגנה טובה. אריס, מכבי תל אביב בהרכב של זה מה יש. נתעשה ג'ונסון, הנה דיברת על אומר, שולח את זה מהר עכשיו לאלייג'ה בריינד, ארבעה שחקנים בצהוב כבר יורדים, ותראה את ההגנה הזו, חולון נאבקת, נלחמת על כל צהל, והכדור שלה. טכניקה לא ירון. טכנית קלו ירון, טכנית לקלו ירון. אז קודם כל נכון, התקפה מתפרצת, בוא נראה רגע לאט לאט, התקפה מתפרצת, שים לב פניני, פשוט עומד עם ידיים למעלה, והוא יודע שתבוא העזרה, ואז במאבק על הכדור, בוא נראה, הנה פניני עומד, הנה העזרה. מה, עם הגג הזה? בטירוף. קלו ירון בריצה, אתה יודע, לא אמר יותר מדי, הוא פשוט רץ באמוק ל-10-6. אריס מדויק, בטוב. שבע, סליחה, 3:35, מכבי עוד לא קל הסל ברבע הזה, ניב. אריס קונים 16 נקודות, הערב. חולון הערב עם 13-14 מקו העונשין. פניני. אריס. אותו לא מאה או איתו. מייץ מרחוק! לא נכנס. ג'ונסון שם נאבק עם קלו ירו. זה בידיים של זוסמן. ג'ונסון בעקבותיו. הכדור הזה יוצא החוצה, יש עליו פול חולון. אני לא ראיתי נגיע. ראית? כדור מכבי תל אביב. בואו נראה את זה. פניני בטוח לא נגע. שאלה אם ג'ונסון נגע. גם מהזווית הזאת אפשר לראות. קלו ירו צריך להיזהר מכיוון שהוא כבר קיבל עבירת איכות אחת. אלא יש הבית עם הנקודות האלו. מרחוק. נקודות ראשונות אחרי ה-0-6. אריס. פניני. וזהו. לאריס, 5:40, עוד הרבה זמן לשחק, הכל עדיין יכול להשתנות כאן. הנה מכבי תל אביב עם עוד חטיפת כדור. ובצד השני, ג'ונסון המדהים, מציע לחטוף את זה, פשוט הצגה שלו. אבל תראו מה אלייג'ה בריינד, לוקח לו את הכדור, עד הסוף, עבר הלאה. אז זה ההרכב של מכבי תל אביב, ההרכב שספירופלוס אומר, טוב, אני לא יודע מה עשינו עד עכשיו, כרגע זה שיגעון של הרכב, רן ובלגן. 5 פורוורדים, גארדים, עם השמירות הכפולות, עם להוציא את חולון מההתקפה המסודרת, ואתה רואה איזה מניב כמה חטיפות. ההרכב הזה של חולון, עם החמישה שחקנים שהם יהיו מחוץ לקשת השלוש, זה גם היה ההרכב שלהם באמצע הרבע השלישי, ההרכב שהם רצו ל-47-38. כרגע תראה איזה שני הרכבים נמוכים של שתי הקבוצות. מנוחים, ווילבקין חוזר. דיברת לו מה הוא יורד. עם 4 העבירות שלו. עם חולון הולכת עליו כדי לנסות להדביק לו את ה-50. יש שחקן שחולון תרצה לראות בחוץ, יותר מכולם, זה כמובן סקוטי וויליאמס.
נאו ג'ונסון. עיניים ילכו וינסו לתקוף אותו. צריכו לקזז 14 שניות. שמונה לישון ההתקפה. הנה הולכים על וויביקין עכשיו זריקה מרחוק. וויביקין נתן את המטר. ג'ונסון לכדור חוזר. עבירה אלייג'ה בריין. 50. אתה יודע, אפשר עד מחר לבוא ולבדוק, כן הייתה עבירה, לא הייתה עבירה, זה כמו בזריקה שהוא נכנס לצילינדר שלו, אבל אלייג'ה בריינט לא שם גוף מלכתחילה על קריס ג'ונסון. אדמין יכניס את הכדור. הולכים מגיעים. 5 הדקות האחרונות של ההתמודדות. רודי ברטולומיאו, תחליט לקחת אותו, הנה הזריקה, והחטאה. מכבי תל אביב עם ג'ונטי חודר פנימה לבלייזר שקו עולה ל3. תשמע, אחרי השלשה שלו ברבע השלישי הוא החטיא 2, לא מפסיק לזרוק. אתה רואה, זה משתלם. 67-58 פער חד ספרתי. מכבי מחפשת עוד עצירה כדי להתחיל להלחיץ את חולון עכשיו. אריס, ניני לא זורק, חזרה לאריס. 7 שניות נותרו להתקפה. נכנס שם בין 2. עבירה, קלויאר. הוא מרים את היד. קלויאר, הוא מרים את היד. לא, לא, לא. קלויאר, עבירה נגד קלויאר. דדס צועק, זה וויביקין, זה וויביקין. קלויאר הוא התנדב מהר. הוא ידע למה. שמש, למה הכדור צריך להיות של הקבוצה שלו? הייתה הגנה טובה, הוא אומר. אז לא, אז ספי שמש אומר לו, אני מקנא בך שאתה עמדתי לידך, אתה רואה, אני לא מצליח לראות מפה. זו הייתה שריקה של אסטרון, שהוא באמת היה קרוב, לא של שמש. וויביקין מהקו מחטיא את הכדור. פרצוף מודאג. מודאג. ובצדק. תראה את האחוזים העונשיים. ארבע דקות אחרונות. 69 חולון, 59 תל אביב. חצי גמר גביע המדינה. ניני משאיר אותו למגיע. רואה ראשון לוחץ, האריס. הייתה שם עבירה בזריקה, לא? הייתה שם הקפצה כפולה. והלחץ הזה מוציא את חולון משיווי המשקל שלו. כן, מתוכנית המשחק, במשחק המסודר. למכבי יש מספיק זמן לסגור את הפער הזה. וויביקין, ניני לוחץ עליו, חולון, רוד גלייזר, דיבר זולומר, זוסמן ל3, נכנס, פסק זמן דדס, ההפרש יורד ל7 בלבד, שעון 3:26 לסיום, וואו. מירב, אנחנו איתך. סטפנוס דדס בטירוף צורח על השחקנים שלו, אומר להם, אמרתי לכם, אנחנו לא נותנים להם לזרוק מהשלוש, מה אתם עושים בדקות האחרונות? חולון, סל שדה אחד ברבע הזה, אם אתה לא מחליט את הסל העצמי של רוסמן. לא מגיעים. מישהו פה צריך להתעורר בהפועל חולון, תראו מה קורה לה.
תראו מה קורה לתחת הלחץ. בלייזר, אנד וואן. מכבי תל אביב מתקרבת עוד ועוד ועוד. הלחץ מדבר עכשיו בחולון. וזה השמירות הכפולות והדיפלקשנים. רוס בלייזר עם הנקודות. משחק נהדר של רוס בלייזר עם 13 נקודות. בינתיים. 14. בטוח לחלוטין. 69-65. מי יתעורר בחולון? האם זה יהיה האריס? מצד 15-3 של מכבי תל אביב. ג'ונסון, ניני, מרחוק, כל היה! סל שכולו ניסיון. סל שכולו ניסיון וקור רוח ואחריות. גיא פניני נותן אוויר בסל סופר חשוב. וויל ביקין, הנה עוד שתיים שלו. גם מכבי תל אביב, היא מביאה את השחקן של גיא פניני, היא רוצה שגיא פניני ישמור על וויל ביקין. אני רוצה להזכיר לך שזה לא רק הרגליים האיטיות, זה גם פניני עם ארבע עבירות. ההפרש עומד על חמש. חולון לא עושה מאמץ לקחת מוויל ביקין להדביק לו את החמישית. סליחה, פניני עם שלוש עבירות. אתה יודע, זה לא משנה מה חולון רוצה. מכבי תל אביב מוציאה אותה ממה שהיא מתכננת על ידי השמירות הכפולות. נמשיך ונאמר, בכל קבוצה, גם אם זה באימון או במשחק, שמירות כפולות מוציאות אותך מתוכנית המשחק. מגיע עכשיו. האריס. הנה דיברטולומיאו יגיע. צריך להגיע לזריקה, לוקח לעצמו את הכדור, אבל תראו איך זה נראה. תראו מה קורה למשחק של הפועל חולון עכשיו. וויל ביקין! עבירה עליו בזריקה. שלוש זריקות. דדס קורע ברך כאן לידינו. עוד שנייה משתתח על הרצפה. אסטרון מזהיר אותו. שעון 2-16. אריס. שתי הדקות האחרונות, 72-70, האריס לוקח את הכדור, ג'ונסון מרחוק, לא נכנס, מיילס יגיע לכדור החוזר, מציל אותו, והוא מגיע, 10 להתקפה, פניני שלשה, לא נכנסת, ריבאונד, קלו, ירו, משאיר אותו לוויל ביקין, מכבי תל אביב עם אפשרות להשוות את התוצאה, אולי אפילו לעלות ליתרון, דקה 40 לסיום הדרמה הזו, בחצי הגמר השני. ראשון לציון כבר בגמר. מי תתמודד מולה? הנה זוסמן. וויל ביקין. הוא ייקח עכשיו את הזריקות. הוא ייקח עכשיו את הזריקות. לדי ברטולומיאו. לייסר רוצה ומחטיא. תן לו שונה 24 חולון עם ג'ונסון לכדור חוזר. אבל למי הוא מוסר? הנה חולון קדימה לדקה ורבע, האחרונה. 72-70. כל התקפה כאן יכולה להכריע את המשחק. שש שניות לזרוק. האריס מול זוסמן עובר בין שניים. אבל מאבד את הכדור. שנייה אחרונה, לא נכנס. ריבאונד זוסמן. איזה קרב ענק. דדס שם זועק. עבירה אחת תשרוק, עבירה אחת תשרוק. וויל ביקין. חולון אומר את צעדים. יש כאן נקודות. שמש אומר לא, לא, לא. שוויון 72. 34 שניות אחרונות. וואו. אין יותר וואו מזה. המפסידה עפה מהגביע והולכת הביתה. חולון הייתה כאן ביתרון דו ספרתי רוב המחצית. מגיל לוקח את זה. מסתבך שם בין שניים. מאבד את הכדור. מכבי תל אביב יכולה להכריע את המשחק. כדור אחד. 16 שניות אחרונות. האם הולכים להערכה או שמכבי מנצחת את המשחק הזה? הכדור בידיים שלה, וויל ביקין עכשיו מול פניני, שולח את זה לזוסמן, בלייזר רוצה את הכדור, 5, 4, 3, 2, 1, וויל ביקין מחטיא הערכה. יואו!
תשמע. It's a shame, אומר לנו דדס, זו בושה. שריקה אחת אני לא מקבל מהשופט הזה. שריקה אחת ייתנו לנו שמגיעה לנו אחת. וואו, תשמע. 25-15 בסיום הרבע השלישי, ופה ברבע הרביעי, איזה משחק, איזה הרכב החזיר את מכבי תל אביב. לא מאלף ואחד בורות. קפלן, אנחנו אצלך. קפלן, אנחנו איתך. איזה נאום של יאניס פרופולוס. צועק, אני כל כך גאה בכם, אומר לשחקנים, חולון עייפים, חולון גמורים, זה בזכותכם, זה בזכות ההגנה שלכם. אותו דבר בדיוק בהערכה. לחץ, חטיפת כדורים ולרוץ מהר, כי הם לא ירדפו אחריכם, הם כבר גמורים. סטפנוס דדס מתעסק יותר עם השופטים בזמן שהשחקנים מעודדים אחד את השני, ואז דדס מבקש מהקבוצה שלו, בלי שטויות עכשיו, תשחקו יותר רגלוע, בלי טעויות. אזכיר לך שברבע הרביעי התוצאות הייתה 67-50. מכבי תל אביב סגרה 17 נקודות ברבע הזה. הערכה. וזהו. מסדר לעצמו זריקה. אאוט לגמרי. לא עשה סל. לא עשה פעולה אחת חיובית. עזור סל. ג'ונדי. כל הזמן מביאים את פנילי לשמור. מה, חולון, דיברנו על זה קודם, עם רוטציה קצרה בערב הזה. אולי העייפות מדברת כאן. הנה עוד שתיים וגם עבירה, ותראה. ותראה מה דיברטולומיאו עושה. מה בלייזר עושה כאן. תרשום עוד זר ועוד זר ועוד זר, ובסוף בלייזר כבר עם 15 נקודות. מבוא ל-16, נכון? אתה לא טועה? 16. משחק נהדר של אוז בלייזר. אמרנו את זה כבר. ג'ונסון על המגרש במקום האריס, שיורד בחמש עבירות. זו מכה גדולה לחולון. מדויק. חד וטוב היום. מכבי ביתרון, 3 על הפועל חולון. חולון עייפה. משהו, הריצה הכוללת היא 25-6. גור, בוא נדבר רגע על הרוטציה הקצרה של חולון. ובתוך הרוטציה הזאת הוציא גם את זהו שלא תורם שום דבר. תשמע. ואתה רואה שחקנים עייפים. קודם כל השחקנים עייפים, נכון. שחקנים עייפים, מכיוון שבחולון משחקת, בוא נגיד, עם 5.5 שחקנים, או 6, אם תיקח גם את ווקמן וגם את דזהו ביחד. אבל העניין הזה זה לא חולון, העניין הזה ההרכב הנמוך של מכבי תל אביב, שכרגע זה עם, לא עם ווילבקין, אלא עם סנדי כהן, והשמירות הכפולות, ולא מאפשרים לחולון לעשות מה שהיא רוצה בהתקפה. וזה האבא של המומנטום. שגי מקטין לנקודה. ירדנו מארבעה דקות. דיברת לא מהר. לייזר. איזה ערב מאוד. לייזר. הוא במשחק הזה. איזה ערב. אתה יודע, הוא בא לקו העונשין מכיוון ששם פותחים את ההגנה האזורית. נגי, מסתבן. דיברת לא מהר פותח את הכדור, אבל ג'ונסון מצליח להציל את זה. זה של חולון. משאיר את הכדור הזה לידי זהו. מה הוא עושה? משאיר לפניני שלוקח שלשה. ומחתי. עבירה של מיילס. עבירה של מיילס. אגם אישו. תבדוק בטריגוג. דדס משתולל. בגוגל פרטי. שופט אחד שרק עבירה, שופט שני שרק אאוט. חמישית. מיילס. זו מכה ענקית לחולון. בואו נראה את זה שוב. קרב דחיפות בין בלייזר לבין מיילס. בסוף כהן על הרצפה ועבירה של מיילס. הרוויחו דקה. 77-74 חולון, גם ללא מיילס עכשיו. ראית
איתן לנציאנו, היושב ראש של חולון ביציע רחוק. אתה מבחז אנרגיה, יגמר לך הכוח, חבל. אני בא לטוב אותך, חבל, אתה צריך את זה. טו שוט! גם דדס, גם היושב ראש של הנציאנו שם השתוללות בקפיצות ובצעקות סביב החלטות השיפוטיות, העובדה שהקבוצה עכשיו נשארת בלי מיילס, איבדה גם קודם את האריס. דזה הוא לוקח כדור חוזר, זהו בורדיון. חולון צריכה ספקי נקודות עכשיו. מי יספק את הנקודות? וזהו, כנראה שלא. בורדיון. התקפה תקועה לגמרי. ננסה לקחת את זה לבד, את סנדי כהן. תראו איך נראית ההתקפה הזו. פניני חייב להעיף כדור, שתי שניות אחרונות. שנייה, פניני. הכדור הזה בחוץ. אין מי שיעשה סער בחולון עכשיו גור. אין מי שיקח את הכדור בהקפצה, מכיוון שמגין מנסה לעשות פוסט-אפ על דיברטולומיאו, והפורוורדים פלוס בורדיון, זה לא שחקנים שיקחו לסל את השחקנים של מכבי תל אביב. דיברטולומיאו, מחפש סבלנות עכשיו במשחק של מכבי. מחפש שם את סנדי כהן, שלא מצליח להגיע לכדור. פניני גמור, תסתכל. זהו מגין. לוקח את זוסמן. אמרו, עייף, אתה רואה, אין לו כוח כבר לחדור עד הסוף, מעיף את הכדור ככה באוויר. עבירה די ברטולומיאו. עבירה על ג'ונסון. חולון משיגה נקודות מהקו, אבל לא מצליחה לייצר כאן סלים. לא, לא, שום דבר. ראית בהתקפה הקודמת, מגי מנסה לעשות פוסט-אפ, ובורדיון מקבל את סנדי כהן עם הרגליים המאוד טריות שלו, לא יכול לקחת אותו לסוף. בדקות של בלייזר פלוס 17 למכבי. 17 זה היה הפרש השיא. סוסמן מנסה שלשה, הכדור הזה נהדף בידיים של דזאו. חטיפה רביעית שלו, אם אני... דיברטולומיאו, פשוט פנטסטי עכשיו, לוקח לו את הכדור. שתי דקות, 10 שניות לסיום. 78-75. רביעית. ווילבקין. לייזר. לדיברטולומיאו. סוסמן. מדויק, מכבי ביתרון, 5 עכשיו. דדס רואה המשחק הזה בורח לו. מה זה בורח? זה המומנטום של המומנטום, וחולון שקוטה מהעייפות. וזה הוא מבקש את הכדור על דיברטולומיאו, שכמעט גונב גם את זה. אתה זוכר את ריבאונד ההתקפה של בלייזר, אז פה זוסמן מנצל את זה שפניני לא שם לב, ולריבאונד ההתקפה. העובדה שהשחקנים של מכבי תל אביב הרבה יותר טריים, כמובן, ספסל עמוק יותר. נקודה ראשונה. וזהו, משיג נקודות מן הקו, נקודות ראשונות הערב. כלו 0-6 מהשדה. מינוס 3, דקה וחצי, יש עוד שתי התקפות. אבל תראה את המומנטום, תראה את הריצה 30-11. זה נוקאוט של מכבי תל אביב, בדקות ההכרעה. אבל חולון עדיין יכולה לחזור. היא עדיין רק במינוס 3. הנה, ווילבקין מחטיא, ריבאונד הזהו. והתקפה עכשיו בורדיון. מפחד להקפיץ. שולח את זה למגי. זוסמן מתייצב מולו. ג'ונסון, לדזהו. החליט לקחת את זה. ממשיך לשחק באופן קטסטרופלי הערב. אתה יודע, בהתקפה הכי קריטית של חולון במשחק, הולכים לשחקן הכי חלש שלה במשחק הזה.
קבלת החלטות לא טובה של חולון בדקות האלה, אבל שוב, גם זה פונקציה של העייפות. לחלוטין, תסתכל, גם ג'ונסון, גם פניני בקושי הולכים, שלא לדבר על מגי. ושש השניות האחרונות עד לסיום הערכה. מדייק בכדור הזה זוסמן, ארבע הפרש. חילופים, סנדי כהן במקום ווילבקי. הגנה התקפה. סנדי כהן בשביל ההגנה, ווילבקי אפילו לא ילך לספסל. ילך עוד שנייה לשבת על ספסל המחליף. 50 השניות האחרונות, חולון, פתיחה התעלות, מגיע אל הטבעת, נחסם שם על ידי סנדי כהן. יאניס אומר, זו עבירה, זו עבירה. זה על כמה עבירות אחורה שלא הייתה עבירה. שהייתה עבירה ולא נשריקה, אז פה שם. הנה ווילבקין חוזר. ווילבקין חוזר במקום סנדי כהן, על הקו עכשיו מגיע. הגיע הערב עם 15 נקודות, עמד 6 פעמים על הקו, דייק בכולן. גם עכשיו קור הרוח מדבר. 4 הפרש למכבי תל אביב. צריך עוד אחד כדי להיות בטווח כדור. חולון בטווח כדור. שום דבר לא נגמר כאן, 45 שניות אחרונות. כמובן שאין עבירות לתת. דו ווילבקין, שולח את זה לקלויארו. משאיר את הכדור הזה לזוסמן. ווילבקין מקבל, 34 שניות אחרונות, 82-79, סוסמן, לבלייזר, לוקח את זה, נתקע שם מול ג'ונסון, סוסמן לזריקה, איזה סל ענק, יובל זוסמן, 84-79, חולון חייבת סל מהיר, 20 שניות אחרונות, אין לה זמן, אין לה זמן, מגיע, משאיר את הכדור הזה לדזהו, שוב דזהו מקבל את הכדור, שוב מחטיא אבל מצליח לתקן. 84-81, טווח שלושה. איבוד, איבוד כדור. וואו, טיימה. איבוד כדור. חולון יכולה לכפות כאן עוד הערכה. תראו את ווילבקין, כמה תסכול. 10 שניות ותשע עשיריות. דדה צריך לתכנן תרגיל לשלושה, או שמכבי תמהר לבצע עבירה כאן. מכבי תל אביב בקאמבק הירואי. אבל עכשיו חולון, בהתעלות גדולה, מצליחה להגיע לזה שהיא בטווח כדור כדי לכפות הערכה. דיווח בזק מרב. פניני מכניס כדור, רוצים שלושה של מגיעים. זה באמת היה דיווח בזק. הכי בזק שיש. מה, אחרי הפסק זמן הזה שהוא לקח דדה, אז אני אומר, למה לא לקח את הפסק זמן בסוף הרבע הרביעי? פניני יכניס כדור, האם מכבי מבצעת עבירה? 10 שניות ותשע עשיריות. מי מגיע לקבל? בורדיון עושה את התנועה. מי מגיע לקבל? הנה השלושה. עבירה. לא, למטה הוא אומר. למטה. יאללה. קודם כל לא ברור אם זה היה בכלל מחוץ לקשת השלוש. היא פס דה בול. היא פס דה בול, און דה דריבל. בוא נראה. העבירה לפני הסיבוב. לפי השריקה ולפי הזריקה, זה צריכות להיות שלוש זריקות. אבל הוא אומר שהעבירה הייתה לפני. יאללה. שש שניות ושבע עשיריות, וורקמן יהיה החילוף, 84-82. האם מגיע, קולע את זה, או מחטיא בכוונה, מחטיא. מה קרה? למה עצרו? למה עצרו? למה עצרו? למה עצרו? מזכירות עצרה את המשחק. טעות של המזכירות. ריפיט, דדס אומר לו ריפיט. טעות של המזכירות. בול אוף מכבי, 9.7, אנו דה בסקט. 9.7, כדור של מכבי. 9.7. כדור של מכבי, 9 שניות ו-7 עשיריות. זה
סיפרתי על זה. 9 שניות ו-7 עשיריות. יאניס מבקש פסק זמן. הרכב הזה של מכבי תל אביב עם החמישה הגארדים, פורוורדים, זוסמן ובלייזר בהתקפה, דיברטולומיאו בהגנה. ריצה מטורפת. מי שאומר על קלויארו שם, חבר'ה, שכחתם שחקן. 9 שניות ו-7 עשיריות לסיום הערכה. 84-82 מכבי תל אביב. חולון חייבת לחטוף כדור או לבצע עבירה מהירה. פניני עושה אותה על דיברטולומיאו. שעון 8:30. דיברטולומיאו מן הקו, מדייק. עכשיו הזריקה הכי קריטית שלו. ניני ניגש, תזרוק לו משהו. נגיד כמה מילים. יתרון 3. קולע את זה, הסיפור כנראה גמור. מדייק. 86-82, 4 הפרש. חולון עכשיו, מכבי לא תעשה עבירה, תאפשר לה לזרוק, מגיע, מדייק ל-3. וואו! 3:04. לא נגמר. חילוף מהיר במכבי תל אביב, וויל בקין בפנים, סנדי כהן יורד, 3:04 לסיום, 86-85. חולון תנסה לחטוף כדור, סוסמן יכניס, פניני מולו, מעביר אותו לדיברטולומיאו, עבירה עליו, שעון נעצר על 2:02. עבירה חמישית של פניני, גם הוא בחוץ. חולון נותנת כאן מלחמה של החיים. מלחמה עד הרגע האחרון. עד הרגע האחרון. גם אם לא תנצח. ופניני, אתה יודע, כבר דיברנו עליו. כמה דקות שיחק במשחק הזה, גיא פניני? 32 דקות של משחק. 17 נקודות. לא פלא שהוא שחוט מהעשר. מדייק. דיברטולומיאו, 87-85. האם ווילבקין לדעתי אמר לו להחתים? כן, אתה יודע, פחות זמן להתכונן. ווילבקין אמר לו להחתים. פחות מרחק גם. כן, ווילבקין אמר לו להחתים. 2:02. האם דיברטולומיאו מחתים בכוונה? הנה זה, זהו, לוקח את זה, שנייה אחרונה. זהו, מכבי תל אביב מנצחת 87-85 ומעפילה לגמר גביע המדינה בכדורסל. הפועל חולון תזכור לעוד הרבה שנים את המשחק הזה, פלוס 17 ברבע האחרון, אבל אז מפגן חולשה שמאפשר למכבי תל אביב לכפות הערכה, ובסיום דדס יורד מנוצח, יאניס בגמר מול מכבי ראשון לציון.